כותב לה, היי, היא כתבה לך, היי, שואל אותה מאיפה, את אומרת מכפר סבא. מה עכשיו? יכול להגיד, תגידי, אני חייב להבין משהו. אחרי היי. אני לאחרונה נפגשתי עם כמה בחורות ששותות קולה בדייט. אני לא יכול יותר את זה. בדייט את שותה קולה או אפשר לשתות אותך משקה חריף? אני יכולה להגיד לך, תגיד מה, אתה אידיוט? מה זה השטויות האלה? מה, אני לא רוצה בכלל לצאת איתך. זה החשש. לכן אתה מפחד, אתה רוצה להיות ווישי ווש, אתה רוצה להתאים להכל. אז אתה נהיה מין פלקטי משעמם, לא קורה כלום. תסתכן. אני רוצה להגיד לך, אתה יודע מה, לא, אבל אני עושה דברים אחרים בשביל ליהנות. או אל תדאג, אני שותה מיץ, אבל אני עפה. ואז תגיד לה, מה הכוונה עפה? והשיחה נוסעת למקום אחר לגמרי. אתם עולים לרכבת מהירה. או אני מדבר, אני אקח דוגמה אחרת. אמר לה, תגידי, אני חייב להבין משהו. מה מרגש אותך בחיים? מעניין אותי מאיפה את מעניין אותי, מה מרגש אותך באמת בחיים? גם זה יכולה להגיד לך, תגיד, אתה מוזר, אני שואל לי מוזר, מה זה נקרא מרגש? תהיה אמיץ, תגיד לה, בואי נסביר לך מרגש מה זה. אותי מרגש לרוץ בשטח, להרגיש את המרחבים. לכן אני מוכן למות שם, מרוב שזה יפה וקצבי לרוץ בשטח. אותי מרגש לרקוד עד שאני מת. אותי מרגש עוד כמה דברים. עכשיו היא מבינה, היא יכולה להגיד לך, כן, אותי גם מרגש. מרגש אותי גם לרקוד. היא יכולה להגיד לה, מה, את גונבת ממני את הטקסט? אני אסגר, לא, אתם משתעשעים, כבר יש לכם שפה משלכם. הלכתם לרכבת אחרת, אבל הכל קשור בלהביא את עצמך האמיתי, לחשוף, ולהיות מוכן לסכן. לסכן את מה שיש לך ביד. את מה יש לך ביד? שיחה עלובה, אבל אתה לא מוכן לסכן אותה, כי זה משהו נפשי. אז אני מציע, קודם כל לקחת בלות על עצמנו. מי אנחנו? ולא להתבייש. כן, זה אני. ולהביא את עצמך. אז תגיד, אז מה, אני נוסע עכשיו לחול. מה אתה עושה? אני נוסע לגרמניה לנסיעת עבודה. אוקיי, עבר כמה ימים. היי, זה אני, חזרתי מחול. נו, איך היה? היה נחמד, ראינו כמה בניינים, הייתי במוזיאון. לא, תגיד את האמת. לא הלך לי, אני מת לאיזה גרמניה, ולא הלך לי עם אף גרמניה. זאת האמת גם. אז מה היא תגיד? תגיד לך, יוט, אידיוט, זה מה שאתה מקום חפש בחורות? יכול להיות שהיא תגיד לך את זה, זה הסיכון. הוא יכול גם להגיד לך, באמת, ולמה לא הלכת? מה, אתה לא יודע, המנטליות אחרת, השפה. פתאום נהיה דיבת, אתם מדברים על דברים אחרים. אז מה אתה עושה כשאתה מתחיל עם בחורות? תשאל אותך. אתם בעולם אחר, בעולם משלכם. אז אתם מעיינים אחד את השני, ומראים צדדים מתעניינים, באמת באדם האחר, במה מרגש אותו. לא בביוגרפיה שלו. ואז נוצח ביניכם משהו, ולמה, על העץ הקטן הזה אפשר להתקדם. אז אל תפחד להסתכל ולכת בדרך הארוכה, תתברך כקצרה ביותר. בהצלחה.